ברכה לכולכם, וערב חג שמח וערב שבת שלום. קודם כל, לכל אחד יש צר הרע שמתלבש על עצמנו, על האגו, על הגוף שלנו. בזמן שליטת היצרים, אדם נמצא בכעסים, בעצבות, בהנאות, באזור הנחות, ואז הוא לא רואה משהו אחר רק זה. אבל עדיין יש לנו בחירה, כי אחרת איך הקדוש ברוך הוא יכול לחייב אותנו בדברים כבדים מאוד בתורה, לשכרת, כף הקלע, גיהנום, אילולי שיש לנו בחירה. כלומר, יש פער, יש מקום, מקום ברוך הוא, בין מה שאנחנו מרגישים לבין איך שאנחנו בוחרים להגיב. במקום הזה אנחנו צריכים להכניס משהו חדש. המשהו חדש הזה, יש לנו בתורה אמרות, משפטים, פסוקים, שהם לא רק זה, אתה יכול להשתמש בהם כאפירמציות, כהצהרות לחזק את רוחך. למשל, כתוב בתורה, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, דהיינו בשני היצרים, שגם את היצר צריך להמיר ביצירה, כל נפשך וכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך, ובכל כספך. איך, כיצד עליי להגיע בכל לבבך? מי שקורא כתוב, והיו הדברים האלה, אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, לכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, שרתם לאות על ידיך, תפות בינניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, וישרה בכל מקום, מזוזה, טלית, תפילין, החוט המשולש מראי נתק, ולעסוק בתורה. אבל כנגד זה, כנגד האש של היצר, כן, אפשר לחבות אותה עם מי התורה, שנאמר, בראתי יצרה, בראתי רואה תורה תבלין, אבל אפשר גם לעשות משהו אחר ולהמיר את האש של היצר באש התורה, שנאמר, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכף.